כמה נקודות חשובות, רבותיי, שכולנו נחוצים להם. עברנו בשלום, ברוך השם, את ימי ראש השנה, שמענו תקיעת שופר, קיימנו מצוות עשה מן התורה, לשמוע קול שופר, והשתדלנו לעשות תשובה. אני לא יודע כמה, אני אומר לעצמי, אבל השתדלנו. גם עשרת ימי תשובה עברו עלינו בשלום, עם כל התוספות בתפילה ובסליחות, אבינו מלכנו, והקדוש ברוך הוא שומע תפילת עמו ישראל. הנה אתה רואה חרף המגפה הקשה שעכשיו מכה בכל העולם כולו, אנחנו פה ברוך השם חיים וקיימים, והולכים לבתי הכנסת, הולכים להתפלל, הולכים ללמוד תורה, זוכים בתודה לשם יתברך על הכל, על כל מה שהוא עושה. היה בא לנו יום כיפור, וברוך השם זכינו להתפלל בכיפור, חמש תפילות, ואחרי זה בת קול יצאה, לך אכול בשמחה לחמך ושתה בלב טוב יניך, והייתה לנו חתימה, ברוך השם, חתימה טובה לכל השנה כולה, אני מקווה, לכל ישראל, בארץ ובתפוצות, ואפילו המתים נידונים ביום הכיפורים, ומסתם שהקדוש ברוך הוא יתמלא עליהם ברחמים, כי בניו הם. ובנעילה הייתה חתימה. אז הייתה חתימה, זו חתימה של האיגרת, של כל היומן שלם של כל השנה כולה, ומי יודע עוד כמה שנים גם. אבל יש לנו עוד, רבותיי, שתי נקודות מרכזיות. אחת מהן הלילה, ליל הושענא רבה בחצות. זה שעה קובעת מאוד. חצות בסביבות 20 לשעה אחת, אם אני לא טועה, אחם שמעון, כן. לא, סליחה, 12 וחצי יותר נכון, מדויק יותר. אבל זה חצות. והשני, תדעו, הנקודה השנייה, כך גילה רבנו הארי, ביום שמיני עצרת, הוא יום שמחת תורה, חוץ על הארץ, זה שמיני עצרת, זה בשעת תפילת מוסף, במילה אחת. בשמה ישראל שאנחנו אומרים בכתר של מוסף, במילת אחד. אלה שתי נקודות עיקריות. ומה הסוד של הדבר? השורש של הדבר, מחוץ לזה שאנחנו נידונים, העניין הוא שאלה נקודות מפנה שהשכינה הקדושה, מה זה השכינה? זה אור של הקדוש ברוך הוא. כמו שלכל אחד מאיתנו יש אימא ביולוגית שילדה אותו, הנשמות שלנו לפני בואם לעולם הזה, תדעו, היו בבטן השכינה למעלה. ונגזר על כל אחד ואחד איפה ייוולד ומה יהיה איתו ואיכן ומה יהיו מעשיו, אם יהיה חכם או טיפש, אם יהיה גיבור או חלש, אם יהיה בריא או לא, חס ושלום, אם יהיה עשיר או עני, חוץ אם יהיה ירא שמיים או לא, זה תלוי באדם. אז השכינה היא אימא של כולנו. כולנו היינו בבטן השכינה. אנחנו אחים, כל עם ישראל. וכמובן, היא, יש לה עליות, היא עולה כל שנה ושנה, היא מקבלת דף חדש, סדר חדש, ועליות חדשות מדי שנה בשנה. העליות היו בראש השנה, ביום הכיפורים, עכשיו גם בסוכות. כל שבעת ימי החג אנחנו יושבים בסוכה, וגם השכינה יושבת איתנו, והיא יושבת בצדלה דמיינותה הילאה באור העליון למעלה. ברוך אתה, אדוני, אלוהן, מלך העולם, שהכל נהיה בדברה. אבל היא קיבלה חותם אחד,
והיא קיבלה בנעילה של יום הכיפורים, בחצי שעה האחרונה. ואנחנו ממילא מצטרפים אליה, אנחנו בניה. עכשיו, הלילה היא מקבלת חותם שני, היא עולה עלייה גדולה. ומי שזוכה עולה יחד איתה. ואחר כך יש עוד חתימה שהיא מקבלת, או איזו מסירה שהיא מקבלת של כל האורות, הוצאה לפועל של כל השנה כולה, זה יוצא מתי שאדם מתפלל תפילת מוסף ביום שמיני עצרת במילת אחד שבשמה ישראל. וכיוון שכן, שהיא מקבלת אז את האור, בוחנים בשמיים ובודקים כל אחד מאיתנו מה היו מעשיו. ולא מספיק מה שהיה בראש השנה, ולא מה שהיה ביום הכיפורים, אלא יש שתי התחנות האלה שהן עיקריות, ובהן נקבע מה יהיה. וכך הזוהר הקדוש בפירוש אומר, שהלילה בחצות החתימה נעשית, ועדיין אפשר יהיה לשנות ולשפר גם משך הלילה וגם מחר. עד מתי? כך אומר רבי שמעון, עליו השלום, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. רבי שמעון בר יוחאי, שהיה סניגור של ישראל, כותב שגם יבוא יום שמיני עצרת ואז נמסרים הפתקים להוצאה לפועל למשך השנה כולה. ולכן כל עוד ולא נמסרו הפתקים, אפשר לשפר, אפשר לשנות הכל לטובה. לכן תקנו לנו רבותינו שהלילה יושבים ערים ועוסקים בתורה בחומש דברים. זה צריך לדעת שהמפתח הוא כבר מעכשיו, מהרגעים האלה, כבר מצאת הכוכבים של הלילה, אדם צריך לקחת חומש דברים ולהתחיל לקרוא את כל החומש כולו. דברים ואתחנן עקב ראה שופטים כי תצא כי תבוא ניצבים וילך ואחר כך האזינו וזאת הברכה, ולא יפסיק שם אלא יקרא עוד פסוקים מבראשית עד אשר ברא אלוהים לעשות. בזה נעשה החותם. מה יש בחומש דברים? אז רבנו הארי מפרש שפשוט נעשה חתימה הלילה. איזה חתימה? הרי הייתה חתימה בליל כיפור, ביום כיפור, סליחה, בנעילה. אז מה החתימה הזאת עושה? אלא דרך העולם, כל מלכות ומלכות, שמלך מוציא לפועל איזה פקודה או איזה הוראה או גזר דין, הוא חותם על האיגרת למטה. ואחר כך מקפלים את האיגרת, מנחים אותה במעטפה או היא בעצמה, עושים עליה חותם של שעבה מבחוץ, שהאיגרת הזאת מעט המלך בחותם המלך. וזה האיגרת השנייה, החותם השני של אותה איגרת, נעשה הלילה בחצות. למעשה בדברי רבנו הארי כתוב שתי, באותו דרוש של ליל הושענא רבה, הוא כתב שני עניינים. מקום אחד כתב שזה מתחיל מתי שהירח זורח הלילה. הירח לבנה תצא בסביבות 10 בלילה, תצא עם האור שלה כמו שצריך, אז נעשה החותם. אבל מקום שני, דף אחרי זה כתב בשאר הכוונות, שהחותם נגמר בחצות הלילה. זאת אומרת, החותם מתחיל ב-10 בלילה, לפי שעון קיץ, הוא מסתיים ב-12:30 בלילה. לכן, כל אחד מאיתנו, אני אומר את זה גם על עצמי, צריך להיות גיבור כארי, וקל כנשר, ורץ כצבי, ואז כנמר, לעשות רצון אבינו שבשמיים הלילה, לקבל עלינו עול מלכות שמיים, לייחד את השם יתברך,
לעבוד אותו ביראה ובאהבה ולקבל עלינו את כל התורה כולה עם כל התרי"ג מצוות ולשוב בתשובה, להרהר תשובה בלב ולשבת לקרוא את חומש דברים. אשכנזים נוהגים הלילה שמתפללים ערבית, כמו עכשיו, מתפללים ערבית, ואחרי תפילת ערבית מוצאים ספר תורה וקורא, החזן קורא את כל חומש דברים והם מקשיבים מהחומש. הנה חידמה, שומע כעונה, זה גם מועיל. אבל אנחנו, מה נעשה? קוראים מתוך החומש, כך לימדונו אבותינו וכך מסורת אבות כבר זה למעלה מ-500 שנה. אז אדם ישתדל הלילה בכל מחיר, בתחילת הלילה, אני מדגיש, לקרוא חומש דברים ולהשתדל לסיים אותו אם הוא יכול ב-10 בלילה, ואם קשה עליו או היה לו איזה לחץ או איזה עיסוק, לפחות עד 12:30 בלילה לסיים את חומש דברים. ומה יש בחומש דברים? הוא חומש חמישי שבחמישה חומשי תורה. וקווי החול למעלה חותם, אנחנו בשרי יחזה אלוה, כמו שאדם שחותם, חותם בידו, ביד יש 5 אצבעות, כך קווי החול למעלה יש 5 גבורות שהן כנגד 5 אצבעות, וזה החומש החמישי. לכן לא יטריחו עלינו לקרוא את כל הספר תורה, אלא די בחומש החמישי. גם יש שם במילה חותם שם אקי הלילה מתגלה עם המילואים שלו. יש אקי במילוי יודין, יש אקי במילוי ההין ויש אקי במילוי אלפין. מה פירוש? אם אתה לוקח שם אקי א' ל' פ', אחר כך יש ה' הזאת פעמים שהיא ממולט ה' י', פעמים שהיא א', פעמים שהיא ה'. זה תלוי לפי אותו מסלול שהשם הזה עולה. אחר כך יש י' ו' ד', אחר כך עוד פעם ה', כמו הראשונה. אז זה 3 ה'ים, 3 סוגים של מילואים, יש ב-י', יש ב-א', ויש ב-ה'. אז 3 המילואים האלה יוצא גמטריה חותם. כמו שכתב רבנו הארי, כך אתם תראו בהקדמה או בתפילה שאומרים בפתיחת הלימוד, אז אנחנו מבקשים שהחותם הזה יהיה ויפעל והקדוש ברוך הוא יעשה איתנו לטובה, אות לטובה, חסד ורחמים. אז אם אדם למשל רעב הלילה, יטעם משהו קל וישב יקרא את חומש דברים, יסיים אותו, אחרי זה יושב לאכול מה שהוא רוצה. כן. בטעמים, כן. אבל איך שכל אחד, אין הקדוש ברוך הוא בא בתרוניה עם בריאותם, אם לא יכול בטעמים, הוא לא מכיר את הטעמים. אם שגע, אבל לפחות שאת המילים יאמר אותם כהוגן, בביטוי נכון ובהיגוי נכון. אחרי חומש דברים, נוהגים לקרוא עניין של פטירת משה רבנו עליו השלום, כיוון שאנחנו מחר צריכים לקרוא ביום את השניים מקרא ואחד תרגום לסיים את הספר תורה, וזאת הברכה, ושם נזכר פטירת משה רבנו, ופטירת צדיקים מכפרת, ועל ידי זה הוא עומד ומבקש עלינו רחמים. אז יש שם מילקוט והתחנן, יש שם ממסכת סוטה, כל העניין של פטירת משה וקבורתו ואיך לקחו את הארון שלו, יוסף הצדיק, משה לקח את של יוסף, אבל משה רבנו עליו השלום, הקדוש ברוך הוא טיפל בו. והמשנה אומרת, מי לנו גדול ממשה שלא יתעסק בו, אלא הקדוש ברוך הוא, שנאמר, ויקבור אותו בגיא. מי זה ויקבור? הקדוש ברוך הוא. משה אין לו קבר, לא יודעים איפה הקבר, הקדוש ברוך הוא לקח אותו ועלה למרום. ולפני משה רבנו, משה רבנו למה זכה שהקדוש ברוך הוא יטפל בו? כי הוא טיפל ביוסף הצדיק. ויקח משה
את עצמות יוסף אמו. ויוסף למה זכה שמשה רבנו תעסק איתו? כי הוא טיפל באבא שלו יעקב אבינו עליו השלום. אז תראו, הקדוש ברוך הוא אינו מקפח שכר כל בריאה ובריאה. זה האדם יזכור הלילה, ואם יכול לעשות את הקריאה בתוך הסוכה עוד יותר טוב, כיוון שזה מקיים מצוות עשה של ישיבה בסוכה, דבר גדול מאוד מאוד. גם משתדל להדליק נר חשמלי אפילו בסוכה, לא כדאי להדליק נרות, כי זה יכול לגרום כל מיני עניינים לא טובים. בעבר היו מקרים, השם ישמור, אסונות, אפילו הלילה הזאת קרה אסון נורא פעם אחת, השם ישמור ויציל, לא תקום פעמיים צרה, ידליק נר חשמלי, חשמל, ויגיד לכבוד דוד מלך ישראל, כי הלילה הוא השפיזין שלו, אז ידליק את החשמל ויאמר שאני מדליק זה את האור לכבוד דוד מלך ישראל. ואז ילמד את הסדר, אחרי זה נוהגים לקרוא הדרה זוטה, כיוון שנגמר, קוראים חומש דברים, כמה זה לוקח? שעה, שעה וחצי, לא יותר. אחרי שעה וחצי, יושב וילמד הדרה זוטה. והדרה זוטה, כיוון שבסופה נזכר פטירת רבי שמעון בר יוחאי. זה הידוע שקוראים את זה באזכרות. יש היום המקצרים, לא קוראים את כל ההדרה באזכרות, אז קוראים את הקטע האחרון. אמר רבי אבא, לא סיים בו צינה קדישה לבימר חיים עד אשתכך ומדלוי. וכן זה הדרך מתואר שם. אבל צריך ללמוד את כל הדרה זאתה. אחרי הדרה זאתה, חצות, השתדל לקרוא קריאת שמע שעל המיטה, אפילו שהוא לא הולך לישון. קוראים קריאת שמע שעל המיטה, כמו שתיקון גדול נעשה, ועל ידי זה מסלק את כל המזיקים, וכל המקטרגים, וכל המגפות, וכל החולאים מעלינו ומעל ישראל. ואחר כך יקרא תיקון לאה, כי הלילה בלילות חול המועד לא קוראים, רק תיקון לאה. תיקון רחל אין לנו. עד בית חשבן, אם לא יבוא משיח, עד בית חשבן. אז קוראים את הסדר של המנצח המזכיר לבני קורח וכל המזמורים שיש בתיקון לאה, ואחר כך יושב יקרא תהילים. אז אם אדם נמצא בבית הכנסת או בחצר של בית הכנסת, יש כאלה מתאספים אשריהם ישראל, או בסוכה, יושב בסוכה שלו אפילו בבית לבד ויקרא את הסדר של התהילים. אז שאלו הרבה, מה יעשו שבאמצע יש שבעה קורתי ברית, כמו יא היום, זכור היום? יש ויכוח מי חיבר את זה. לפי הנראה, יש מי שכתב שרב סעדיה גאון, הוא כתב את זה לפני 1,100 שנים, את כל הנוסח. וכן על יצחק, ברית תפקד אשר נעקד לעלות לפניך, וכן אחרי זה אצל יעקב אבינו, ישראל לך מקורה, ומשה רבנו, וכן על זה הדרך. יש שם 7 תחנות ששם אנחנו קוראים את הסדר, ולא יאמר ויעבור, כיוון שזה חול המועד, אלא אומר, רחמנה התקרלן, אז יחיד לא יאמר רחמנה. ידלג על רחמנה, כיוון שזה בלשון ארמית. ואין מלאכי השרת נזקקים בלשון ארמית, לדלג על זה, ויגיד שמה ישראל, השם הוא האלוהים, השם בלך, וכל הרחמנה התקרלן כימי דאברהם רחימה, כל מה שיש שם קיצורים מהסליחות, ציטוטים, יקרא את זה. ואחר כך יתחיל ספר שני, למנצח, משכיל לבני קורח, כי היין תערוג אלפי כמים. וכן על זה הדרך, כל ספר וספר, יש שם הפסקה, יקרא, והם 7 תחנות כנגד 7 קורתי ברית. מה זה 7 קורתי ברית? במסכת קלה מובא שהקדוש ברוך הוא נשבע ל7 צדיקים בעולם שלא יחריב את העולם ולא ישמיד חלילה את עם ישראל.
שהוא ישמור עלינו. והם, אחד אברהם אבינו, השני יצחק, השלישי יעקב, הרביעי היה משה רבנו, והיה חמישי אהרון הכהן, שישי יש לנו את פנחס, שלמעשה נתן לו את בריתי שלום, אז מכניסים גם את יוסף וגם את פנחס, מזכירים יחד, כי הם אותו שורש. והשביעי זה דוד. אלה השבעה שהקדוש ברוך הוא קראת איתם ברית ונשבע להם שהוא ישמור עלינו עד שיבוא משיח ועד בכלל, ואנחנו עם ישראל יתקיים לנצח כקודשה בריחו אורייתא וישראל חד הוא, כמו שאי אפשר לעולם בלי הקדוש ברוך הוא חס ושלום, ולא לעולם בלי תורה, כך אין עולם בלי עם ישראל. זה המעלה של עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו עם כל המצבים שאנחנו עוברים, אוהב אותנו ואנחנו בניו, בנים אתם לשם אלוהיכם. אז השתדל האדם לעשות כל הסדר, ובבוקר לפני עלות השחר יאמר את התפילה שתיקן הרב חידה, שזה כפרה בשביל תיקון קראת, שאם חס ושלום נגזר עלינו או על אחד מבני ביתנו להיקראת בעיקראת רשעים חס ושלום, יהיה הצער שנדדנו שינה מעינינו בלילה הזאת, במיעוט אכילה, במיעוט שינה וכל זה, ויהיה כפרה בעדינו, וגם לא נתגלגל בעוף הנקרא רעה. אז ככה האדם זוכה, תראו איזה מתנות יש לנו בחג הזה ובלילה הקדושה הזאת. והאדם משתדל, אם יודע שהוא יכול להחזיק מעמד בתפילה, ילך להתפלל. אם לא, אז אפילו לפני עלות השחר, מותר לישון הלילה. זה לא כמו בשבועות. בחג השבועות מוזכר בפירוש בזוהר שיזהר לא ישן אפילו רגע אחד. אבל בלילה שנה רבה, מי שחלש או חולה או עייף מאוד, כבד עליו ורוצה לישון, ילך לישן בסוכה. איזה שעה, שעתיים, יחליף כוח, ייטול ידיים בבוקר, יברך ברכות השחר, וילך להתפלל. אבל תפילה של הושענא רבה חשובה. זה אחד מחמישה ימים בשנה שצריך להשכים בבוקר. כך נתנו סימן, וישכם אברהם בבוקר. אחד מהם זה ראש השנה. אחד מהם מוצאי יום הכיפורים. אחד מהם זה יום חג השבועות, אחד מהם יום השנה רבה, ואחד גם יש לנו את יום תשעה באב. אלה הימים שאדם צריך להשתדל לקום מוקדם כדי שהשטן לא יקטרג עלינו. מה רוצה כבודו? ראש השנה לא רוצה לקום מוקדם? ראש השנה מה? לקום בעלות השחר? כן. כולם קמים בעלות השחר, אתה לא קמת? אני הערתי אותך. לא הבנתי מה אתה שואל. מה? חמישה, כן, כתוב חמישה, אני יודע. כך הביא המטה משה עליו השלום. קיצור הדברים, אדם משתדל זה, וגם מחר, יום מחר עדיין לא נגמר הדין. לכן גם מחר ישמור את עצמו. הטוב ביותר רבותיי, הלילה נעשות תענית דיבור, לא לדבר שום שיחה בטלה, לא לענות לטלפונים בשום אופן. זה ביטול תורה ויצר הרע, הוא מתגרה דווקא הלילה הזאת, כי הוא יודע שזה הלילה, אנחנו גונבים לו את כל התוכניות שלו, אז הוא מנסה בכל כוחו להפריע מכל צד, ואדם צריך להיות ער וערני וזהיר ולהסתכל מכל הצדדים לעשות כמו שצריך. אחרי זה, מחר ייקח שניים מקרא ואחד תרגום, וזאת הברכה, ולא ייקח הרבה זמן, זה 30 וכמה פסוקים, ואחרי זה ילך ישן לו, או לפני זה אם קשה עליו ישן, ישן מעט, לא ישן יותר מדי, ואחר כך שאר היום יקרא
אם לא ישלים את ספר התהילים יקרא, או יקרא אותו עוד פעם, יקרא כל מיני עניינים, הלכות וכדומה, וגם הרבה לימוד תורה. למה? כי אנחנו צריכים להתכונן ליום הגדול הזה, יום שמחת תורה. יום שמחת תורה הוא לא נקרא שמחת ישראל, שמחת תורה. מה זה שמחת תורה? התורה שמחה שהיא ניתנה לנו, והיא עולה למעלה ביום הזה ואומרת לקדוש ברוך הוא, מספרת לו, פלוני כך וכך למד תורה השנה, פלוני כך וכך למד תורה הלילה, פלוני כך וכך עשה, וכן זה הדרך. והיא שמחה שנתן אותה לנו ולא לאומות העולם. שהרי כשבא לתת את התורה, הלך לכל אומות העולם, לשרים שלהם, וביקש מהם לקבל את התורה, ואף אחד לא רצה. והכל היה בכוונה, עשה הקדוש ברוך הוא, שלא יבוא להם טענות אחר כך, בזמן שיבוא משיח, אם היית נותן לנו את התורה, אז היינו צדיקים, היינו חסידים, כעליהום בקה. ראינו איזה צדיקים, איזה חסידים, אומות העולם, אין בהם אמונה, אפילו 190 שנה בקבר. אז זה הקדוש ברוך הוא כך עשה. מה אומר הזוהר? שבא השטן, תראה איזה חסר דעת הוא. הוא הלך לקדוש ברוך הוא ואמר לו, בנו של עולם, אני אתן לך עצה. הוא צריך לתת עצות לקדוש ברוך הוא. מי עוד השטן? אומר לו, תלך תן את התורה לישראל. והוא בכוונה עשה כדי שאנחנו ניקח את התורה, ואחר כך יוכל לקטרג חס ושלום. והקדוש ברוך הוא היכה לזה שהם יגידו. אז הוא השר של אובמה, הוא בעצמו, כבודו הוא עצמו אמר לתת את התורה לישראל, אז נסתמו טענותיהם של אומות העולם. ונתן לנו את התורה, ומה פירוש נתן לנו? גם אז הייתה תורה, גם אצל אברהם אבינו, יצחק, יעקב, אבל התורה לא הייתה שלהם. התורה, קיבלנו אותה מהר סיני, אנחנו פוסקים, חכמי ישראל, הם פוסקים את ההלכה. הם מפלפלים וחוקרים בכל דין ודין, בכל הלכה והלכה, ומוציאים את ההלכה לאור. זה לא בשמיים היא. ניתנה התורה ביום במעמד הר סיני לנו. ואז התורה שמחה, שמחה גדולה. והיום הזה דומה מאוד לחג השבועות. כך כותב הרמב"ן פרשת אמור, פירושו על התורה. הוא אומר, כמו שיש לנו בחג השבועות, אחרי 7 שבועות של העומר, אנחנו סופרים 7 שבועות תספור לך, בסיום 7 שבועות אנחנו עושים חג, עצרת תהיה לכם. זה יום 50, עושים השמחה גדולה, כבוד התורה. אותו הדבר פה, חג הסוכות, 7 ימים של סוכות, כל יום אחד מסוכות כמו שבוע של ספירת העומר. לכן תדעו, היום הזה, הנה הלילה האחרונה, שביעית, היא כמו שבוע שביעי של ימי העומר. אחרי זה מה בא? חג השבועות, מתן תורה. אז מיד בא מחר בלילה שמחת תורה. לכן מחר בלילה כל אחד ילך, יכין את עצמו לפני כן ביום, גם ערב שבת, גם ערב חג יוצא, יכין את עצמו, ירחץ את גופו לכבוד שבת ולכבוד היום טוב. ומקוואות אנחנו לא יכולים ללכת כמו שהיינו רגילים, אז אדם יעמוד תחת המקלחת, יעמוד 1.5 דקות, זה יעלה לו במקום טבילה. הכי טוב. או אחר כך יעשה רחיצת ידיים, יפתח את הברז, יעשה 40 פעם. איך? ימין, מספר 1 ימין, מספר 2 שמאל, 3 ימין, 4 שמאל, עד 19 ימין, 20 שמאל. זה עשית, עכשיו תעשה 121 עד 30 רצוף ימין. עשית, עכשיו מ-31 עד 40 רצוף שמאל. וזה נחשב לך כאילו טבלת במקווה טהרה של 40 סאה. כך מביא הרב אמת ליעקב,
המקובל הגדול, רבי יעקב שאלתיאל ניניו, והביא אותו מרן רבנו יוסף חיים בספרו רב פעלים. הביא את דבריו אלה, וכך אנחנו נוהגים. אז זה טוב לעשות גם זה וגם זה, גם מקלחת וגם יעשה את ה-40 פעם הנטילה הזאת, לא צריך בכלי, שם בברז, ישר, ימין שמאל, ימין שמאל, ימין שמאל, יספור עד 20, ואחר כך 120 עד 30 ימין, מ-30 עד 40 שמאל. וכך יעשה האדם, מכין את עצמו לקראת היום הגדול הזה, יום שמחת תורה. ותדעו שהעבודה ביום שמחת תורה עצומה עד מאוד. מה העניין? העניין הוא, רבנו ארי גילה את הסוד הזה. הסוד הוא שהאדם הראשון, כשנברא, מתי הוא נברא? באלף בתשרי. ולקראת ערב חטא ואכל מעץ הדעת. הנחש פיתה את חווה, והחווה הלכה ונתנה לו לאכול. אז הוא אכל מידיה של חווה. איך אכל? רבנו חיים בן עטר כותב שאיך אומר האדם הראשון לקדוש ברוך הוא, האישה אשר נתת עמדי אמנם ראשי הביא בשם הגמרא, כאן כפר בטובה, קדוש ברוך הוא עשה לו טובה, אמר לו לא טוב היות האדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו, ופתאום הוא בא מתלונן. אבל רבנו חיים בן עטר יישב את זה, כתב פירוש נפלא מאוד, אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אני אעשה? אתה מינית לי אישה שהיא תהיה משגיח כשרות שלי, היא תבשל, היא תכין אוכל, היא תיתן לי לאכול, היא תשחט, היא תעשה הכל, אישה כשרה, עושה הכל. אז אני יודע, היא הביאה לי לאכול, וזה, היא קיבלה תעודה ממך, האישה שנתת עמדי. אז אני, מה אתה רוצה? מה אני אשם? אבל בכל זאת נגזר מה שנגזר, ואחרי זה תיקן את החטא. אבל מה? היה צריך אדם הראשון, כך כותב רבנו ארי, לעשות תיקון גדול בעולמות. אם לא היה אוכל מעץ הדעת בערב שבת, זה יום שישי שהוא נברא, זה היה א' בתשרי, והיה נכנס שבת, גמרנו, לא היה שטן, לא היה נחש, לא היה ערב רב, לא היה שום מקטרג ושום מסתין בעולם. עולם היה טהור, זך ונקי. אבל ברגע שהתה התקלקל מה שהתקלקל. צריך כעת לעבוד כל הימים האלה של ראש השנה ועשרת ימי תשובה ויום הכיפורים, ואנחנו עושים הכל זכר לחטא אדם הראשון. למה אוכלים סימנים בליל ראש השנה? לכפר על העוון של אדם הראשון שאכל מעץ הדעת באכילה, תקנים על ידי אכילה. בערב יום הכיפורים מצווה לאכול, למה? אנחנו אוכלים כדי לכפר על האכילה של עץ הדעת. בסוכות, יושבים בסוכה ואוכלים שם לכפר על חטא עץ הדעת. כל הימים האלה. מתי אנחנו מגיעים למה שהיה צריך אדם הראשון לתקן? רק ביום שמחת תורה. אז כל העולמות מחכים בשרשרת ולא עולים, רק ביום שמחת תורה. אז תשימו לב איזה יום גדול הוא היום הזה. ולא רק זה, זה יום גדול מאוד, שהרי ביום הזה, ככה הגמרא אומרת, מובא במדרשים ובזוהר, מה קרה כל השבעה ימים האלה, וגם מחר בבוקר, אנחנו קוראים בתורה כל יום, וביום השני וביום השלישי, היום קראנו וביום השישי, מחר נקרא וביום השביעי, פרים שמונה קראנו היום, אחר כך מחר פרים שבעה, כל יום הולך ופוחת, הם 70 שרים. ומה זה? אומרת הגמרא, משל למלך שעשה סעודה גדולה וקרא את כל הרוזנים והשרים והיועצים וראש הממשלה החלופי וסגניו ויועציו
וכולי, וכולם מביא אותם. ואכל עם כולם ועשה איתם סעודה 7 ימים ו-7 לילות. והיו איתו גם בני ביתו, אבל הוא היה טרוד גם עם השרים והיועצים ושאר המלכים, שהיה צריך לתת להם את חלקם. אז כל אחד קיבל את חלקו, ומחר בערב, לפני שנכנס שמחת תורה, הם הולכים. אומר, באו עם ישראל גם ללכת, אומר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, קשה עליי פרדתכם. שימו לב איזה מילים. הקדוש ברוך הוא אומר, קשה לי. אתם הייתם איתי כל חודש אלול, סליחות, תפילות, תשובה, צדקה, ראש השנה, שופר, בתי כנסת, כן סגור, לא סגור, בחוץ, בפנים, אבל התפללתם. והיה 10 ימי תשובה. אחר כך הגיע יום הכיפורים, הרשו לנו להיכנס לבית הכנסת, אבל עם הגבלות. והיינו בבתי הכנסת, והוא שמח איתנו. היה קפסולות, היה אני יודע מה, מחיצות, ניילונים, וכולי, כמו הניילון בזמן סדאם חוסיין, ימח שמו וזכרו. זוכרים את הניילונים? והסוף היה הכל שקר וחזב, ולא חצי זנב. אז עשינו הכל, יום כיפור, אחר כך הגיע, נגרצה יום הכיפורים, יאללה, ילכו מחיל אל חיל. וילך עשיו לביתו סעירה, ויעקב נסע סוכותה. מיד יעקב אבינו, זה עם ישראל, עושים סוכות, בונים סוכות, יושבים בסוכה, הולכים, קונים 4 תמינים מכל הסוגים, ובודקים ובוחרים, וכן על זה הדרך, והאתרוג, כמה שומרים עליו, כמה נזהרים בו, כמה מהדרים בו, כמה ממון משלמים עליו, וקונים את זה, והכל בשביל לכבודו יתברך. אז עושים לו חג 7 ימים, ויושבים בסוכה, ואנחנו שמחים איתו שמחה גדולה. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, עכשיו עברו 7 ימים האלה, ואומות העולם היו כעת חגגו, שזה האום מתכנס תמיד, מורבי כך היה אומר, עליו השלום, שהאום תמיד מתכנס, יוצא בסוכות. נועם זה, החמור הזה, החמור השני, הג'ירפה, הנמר, הטיגריס, וכן זה הדרך, כל אחד עולה ונועם, פוצה פיו, והם חושבים שהעולם שלהם, ולא יודעים שיש למעלה מנהיג, הנה שלח להם קורונה, ועד היום לא יודעים. כל פעם אומרים עוד חודש, עוד חודשיים, נמצא את התרכובת, ולא מצאו לא תרכובת ולא שום דבר. לא חיסונים ולא הכל קשקוש. ואתה רואה שהקדוש ברוך הוא מראה להם, ואחר כך נגמר חג הסוכות, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אתם ישבתם בסוכה, אתם קיימתם מצוות עשה, קיימתם 4 תמינים, אז קראתם לפניי הושענות, הקפתם את התיבה, התפללתם לפניי, שמעתי את התפילות שלכם, אבל הפריעו לי אומות העולם שהיו איתם יחד, איתכם, באו, התערבבו. עכשיו אני רוצה נקי, אני רוצה אתכם לבד. הלו, שומע? הוא אומר, קשה עליי פרדתכם. אני לא רוצה עוד את אומות העולם, לא רוצה לראות את פניהם. כמו שאמר, המדרש אומר, למה אנחנו כל יום מבקשים מהקדוש ברוך הוא פרנסה, וכל יום אומרים לו, פותח את ידיך 3 פעמים ביום. אומר משל למלך, שהיה לו אחד אהובו, והשני לא אוהב אותו כל כך, אבל הוא תלוי בו, עובד אצלו, אז זה שעובד אצלו, נותן לו משכורת פעם בחודש, או פעם בשנה, כמו שיש באמריקה, לא ככה היום? דוד, באמריקה משלמים שנתי, משכורת שנתית, הנשיא טראמפ מקבל משכורת שנתית, לא? מה אתה אומר? כל שבוע? מה, זה, שבוע זה אצל הערבים, ג'מעה.
אבל אצל העולם, אומות העולם, זה כל שנה. מקבלים מזכורת שנתית. התקציב הוא לשנה. אז מקבל תקציב לשנה. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, לא רוצה לראות את פניו. שלך. אבל ישראל אומר, אני רוצה לראות אתכם, אני אוהב אתכם. בבקשה, תבואו אליי כל יום. אז כל יום נתן לנו דבר יום, כמו שהיה עם המן. היה יורד דבר יום ביומו. כל יום את היום שלו. למה? רוצה לראות אותנו עוד פעם בית הכנסת, עוד פעם באים. שמח הקדוש ברוך הוא שרואה אותנו. כל יהודי ויהודי שבא לבית הכנסת, איזה שמחה יש לו לקדוש ברוך הוא, איזה צהלה, איזה רינה, איזה... בקיצור, באים ומקבלים את מה שאנחנו צריכים. אז היום הזה, יום שמחת תורה, אומר, אני לא רוצה את אומות העולם, אני רוצה אתכם בבד. אז אנחנו באים לבית הכנסת ויושבים, מתפללים, וזה יום שאנחנו לבד עם הקדוש ברוך הוא. תארו לכם איזה יום גדול זה. מה שיבקש האדם ביום הזה, אין שטן, אין פגערה, אין מחיצה, אין שליח, לא מלאך, לא אף אחד, אלא ישירות אנחנו מדברים איתו. תארו לכם איזה יום זה. זה יום יחיד בשנה, אין לנו יום כזה, אפילו ביום כיפור, זה יום שהוא מכפר עלינו, אבל זה לא כתוב שאנחנו לבד איתו. אז זה יום נפלא מאוד, יום שמחת תורה. אחרי כל החגים שקיימנו אותם, והשתדלנו בהם כמה שיכולים, באים ביום הזה, שמחת תורה, והוא שמח בנו. ולא עוד אלא, גם התורה בעצמה באה. ואומרת לו, תראה את ישראל, קראו אותי משנה שעברה, מבראשית, עד וזאת הברכה. לא החסירו אפילו יום אחד. והיה קורונה, והיה ישבו במרפסות, בחצרות, איפה לא. הלכו בכל מיני מקומות, והעיקר לשמוע תורה וללמוד תורה. אז אהבו אותי, אז היא שמחה בנו התורה. שמחה, זה יום שמחת תורה. לכן, מחר בלילה, אדם ילך בשמחה ובצהלה יתרה מכל החגים. ייכנס לבית הכנסת באימה וביראה. יתפלל את מנחה, ואחר כך יאמר קבלת שבת, כהוגן, כדת וכהלכה. ואחרי זה אומרים למנצח על השמינית, מזמור לדוד, הושיע אדוני כי גמר חסיד. כי פסו אמונים בני אדם. מי זה חסיד? גמר חסיד. זה משה רבנו, נפטר. אנחנו קוראים בזאת הברכה את הפטירה של משה. פסו אמונים בני אדם, שב ודברו איש את רעהו, ואז מבקשים ממנו, יחרט אדוני כל שפתי חנקות, לשון מדברת גדולות, בבקשה, חתום פה שטן, ולא רק תחתום, תחריט את לשונם של המקטרגים על עם ישראל. תאבד אותם מהעולם. סלק אותם מעלינו. די, אנחנו רוצים להיות איתך לבד. ואז הוא עתה עקום, יאמר השם, אשית בישע יפיח לו, אמרות אדוני, אמרות תאורות, כסף צרוף, עלי לארץ, מזוקק שבעתיים, וכן על זה הדרך. סביב רשעים יתהלכון, קירום זולות לבני אדם. ואז מתחילים תפילת ערבית, יאמר אותה בצמחה, ברינה, בצהלה, באמונה כל זאת וקיים עלינו, פודנו מיד מלאכים, הגולם מלכם כף כל עריצים, איזה רמזים יש שם, כל המלחמות שעשינו, שעשו ישראל עם עמלק, אם זה היה יהושע בן נון, אם זה אחר כך דוד המלך, אם זה אחריהם כל מלך ומלך בזמנו, עד מרדכי היהודי. מרדכנו על במות אויבינו, וירם קרננו על כל שונאינו. עכשיו אנחנו מחכים, מתי האל עושה לנו ניסים נקמה בפרעו, מה נכנס פה פרעו פתאום, אלא הגאולה הזאת תהיה פי 50. ממה שהיה במצרים, שנאמר, כי מצאתך מארץ מצרים
הראינו נפלאות. דרש רבי שמעון בר יוחאי, נון פלאות, פי 50 מה שהיה במצרים, 10 מכות, יביא עליהם כל מכה ומכה, היה של 250 מכות, יביא להם פי 50, 2.5 מיליון מכות. ואז נעשה איתם, יגמור איתם, גמירה, הרג, מכת חרב, הרג ואבדן, נעשו בשונאיהם כרצונם. אז יהיה שמחה גדולה, ויהיה והייתה לאדוני המלוכה, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד, וישראל יחיה לנצח, איזה שמחה גדולה זאת. ואז אחרי זה, עושים הקפות. מה העניין של ההקפות? רבותיי, בהקפות צריך לדעת, לא לוותר עליהם. אז יש היום אומרים שצריך לקצר, יעשה הקפה אחת, הוא אומר לעשה הקפות בכלל, כל אחד ממציא דברים, תפסיקו לבלבל לנו את המוח. אתה יודע מה זה הקפות, איזה מעלה זאת, אם זה הלילה בהושענא רבה, מחר בבוקר בתפילת שחרית, אם זה ביום שמחת תורה, ההקפות, אומר הציוני על ספר פרשת ויחי, יש לו פירוש על התורה, כותב שההקפה, כמו שאדם בא, בונה בית, אז מה הוא עושה? הוא מקיף את הבית מסביב, לראות אם כל הכותלים בסדר, חלונות, אם זה לא מפריע, אם זה מאיר כמו שצריך. שומע דוד, אני צריך אותך היום. הלילה זה דוד המלך. אז הוא אומר, רואה את כל הזה, ואז רואה את הבניין, הבניין בסדר, תקין, מביא אפילו שמי שיעריך אותו, השם ישלח רפואה שלמה לשמואל שמי בן רחל, ירצון, גואה רחל. ואז הוא בודק, ואז מקיף את הבית. על ידי ההקפה, הבית נהיה שלך. בוא נאמר, נגיד אדם קנה מגרש, הוא צריך לבנות שם בית. אז מה הוא עושה? הוא מביא פועלים, היום גם החוק ככה אומר, הוא צריך לגדר את כל השטח. ואם לא, עושים לו רפורט, מי יודע, 50,000, 500,000. ושם הוא כותב שלט באדום, הכניסה לזרים אסורה, שטח פרטי. ככה אנחנו עושים בהקפות. ההקפות האלה זה שבע הקפות כנגד 7 ימים בשנה. השנה אין יותר מ7 ימים. כל שנה זה חוזר על עצמו. ראשון עד שבת, 7 ימים. ועוד פעם, ראשון עד שבת, 7 ימים בשנה. הכל שלנו. טבענה, דיאנה, הכל שלנו, ואז על ידי זה הכל מתקדש, על ידי ההקפות שאתה עושה, אתה מקדש את כל ימי השנה, מראשון ועד שבת. ואז הוצאים לך ימים הכי מוצלחים. תדעו, הכל תלוי בהקפות האלה. וכל הקפה כנגד צדיק, אנחנו ככה מזכירים. בהקפה הראשונה מזכירים את אברהם אבינו. זה בזכות אברהם, יא היום, זכור היום, ברית 7 תמימך. אחר כך, הקפה שנייה, זה כנגד יצחק אבינו, עליו השלום. איפה הוא זה משה? משה פה? איפה הוא? אני ראיתי אותו מטייל, מה? קיבל כרטיס חופשי. אז זה הקפה שנייה, יצחק. אחר כך הקפה שלישית, יעקב. כל הקפה יש צדיק אחד שהוא מגן עלינו, וכנגד זה במשך השנה הוא יגן עלינו, מזכירים את זכותם. אחר כך רביעית משה, חמישית אהרון, שישית יוסף, שביעית דוד המלך. אותו הדבר ביום שמחת תורה, אנחנו מקיפים את הטבע אשר בא ספר תורה, כמו שכתב הרשש, הרשש כתב לשים ספר תורה בטבע, ויעמוד שם אדם
ירא שמיים, צדיק, חסיד, זקן, נשוא פנים, והוא עומד ליד הספר תורה, ואנחנו מקיפים. כל הקפה אומרים שמה ישראל, השם מלך, כל הסדר, על הסדר, כהלכתו, ואומרים את התפילה שיש שמה, אחרי כל הקפה והקפה. זה הרב חידה עליו השלום, הוא תיקן לנו את הנוסח של התפילות. ויכוון בכל הקפה לתקן משהו פגם כנגד אותו יום. וכל ימי השנה שעברו. How are you? אז כל ימי השנה שעברו הוא מתקן אותם. אז יום ראשון על ידי הקפה ראשונה הוא מתקן את כל הימי ראשון. וכן הקפה שנייה. וכן על זה הדרך. וגם מתקן את שעבר ומגן לעתיד. לשנה הזאת. אז כמה יצליח, תארו לכם כמה הכל על כף המאזניים, זה ביד האדם. וגם אם אנשים הלכו, אתה תקיף. תקיף את הטבע. אין לך טבע, תשים שולחן, שים עליו ספר תנ"ך, חומש, ותקיף, ותגיד את כל הסדר לבד. מועיל, אין איזה בעיה. תראה, הגאון הבן איש חי כתב, חוץ מכם, מישהו חולה, ולא יכול ללכת לבית הכנסת וצריך לעשות הקפות בימי הסוכות, ישים כיסא וישים עליו איזה חומש ויקיף ויאמר את הסדר. אז אותו הדבר גם בשמחת תורה, יעשה בלילה הקפות, אם לא אפילו בבית. מי רודף אחריך? תגיד, זה עם כוונה, אתה אומר את התפילה, איזה תענוג ופסוקים. מה אומר? אלה שבבידוד. כן, אמרתי להם, לאלה שבבידוד. בעזרת השם, יצאו לחופשי כולם. בקרוב. ביום הזה, יום שהקדוש ברוך הוא יתיר את כולם, מתיר אסורים. קיצור הדברים, אז זה יעשה כל הקפה והקפה. עכשיו, הקפה הראשונה, תדעו, צריך לכוון מה שפגמתי בחסד. יכולתי לעשות עם מישהו גמילות חסד ולא עשיתי, אני מכפר על ידי הקפה הראשונה. וגם אני מקבל כוח לעשות חסד לשנה הבאה. הקפה השנייה, שהייתי צריך לעמוד נגד יצר הרע או איזה אדם שעשה עבירה והייתי צריך למחות בו ולא מחיתי, זה כנגד יצחק. אני מכפר על ידי הקפה שנייה. זה בכל הסדר, גם בהושענא רבה, גם בשמחת תורה, בכל ההקפות. הקפה שלישית, כנגד יעקב. כפר על כל מה שלא למדתי תורה כהוגן. ביטלתי תורה, או לא הבנתי את התורה, יכולתי להעמיק בה ולא העמקתי. יכולתי לשאול ולא שאלתי. וכן על זה הדרך, זה הקפה שלישית, יעקב אשתם יושב אוהלים. הקפה רביעית, משה רבנו, מידת אמת. נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם לעולם. אז זה דרך של משה, ענווה, מאור פנים, ללמד תורה לאחרים. זאת אומרת, מה שהוא יודע, לא ישאיר תורתך בתוך מעי, אלא יעביר הלאה. לא כמו יש היום טיפשים, אומר, הלכתי לרב, אמרתי לו, תלמד אותי, אמר לי, לא, תשלם לי כסף, $2,000. אני עבדתי, אני עד שעבדתי ולמדתי, מה אני למד לך? שוטה שבעולם, כתוב בגמרא, גמרא מפורשת. מה זה שמשה רבנו אומר לישראל? כי, איך אמר שמה? מה אני בחינם, אף אני בחינם. מה פירוש? אמר הקדוש ברוך הוא, אמר משה, הקדוש ברוך הוא למשה, ראה, לימדתי אתכם, כאשר, איך אומר משה, סליחה, משה אומר לישראל, ראו, כי נתתי לכם את התורה, כאשר ציווני השם אלוהי. ודאי כאשר ציווני. כל התורה כולה, היא מפי משה, ומאיפה הוא לקח? מהקדוש ברוך הוא. אפילו אות אחת הוא לא כתב מעצמו. הכל מפי השם.
מה זה כאשר ציווה לי השם אלוהי? אומר משה, אומר לנו, כמו שאני למדתי תורה בחינם, למשך לשלם לקדוש ברוך הוא, מה אני אשלם לו? כלום. מה אשיב לאדוני? כל תגמולי עליי. אז מה אני בחינם? אף אתם בחינם. אתה חייב ללמד תורת השני בחינם. נכון שהחכם יכול לקבל שכר בטלה על מה שהוא מתבטל, וגם הוצאות שיש לו, הוצאות הדרך או כלכלה שלו, של בני ביתו, אבל אסור ללמד בשכר. יותר מזה, בגמרא בסנהדרין מובא, דן את הדין, זיקה את הזכאי, חייב את החייב, ונטל שכר, כל דיניו בטלים. אסור לקחת כסף. לכן אשרי אלה שזוכים ללמד תורה בחינם. אותו הדבר, דיין שדן דין אמת בחינם, זה. ככה היה הסדר. בתימן, תשאלו עד לפני 50 שנה, 100 שנה, ככה היה בתימן. נהגו כמו הרמב״ם. היה שם הדיין, היה עובד, היה לו חנות מקולת, או חנות של כל מיני זה, והוא בקיא גדול בתורה. חצי יום הולך לבית דין, יושב, פוסק הלכות, פוסק את הדין, וחצי יום השני הולך מפרנס את עצמו. יגיע כפרה כי תאכל, אשריך וטוב לך. ככה היה הסדר. ככה עם ישראל לאורך כל הדורות. רבי יוחנן הסנדלר, היה סנדלר. רבי שמעון בר יוחאי, היה לו תיבה שהיה מוכר בה חפצים, מביא אותה לבית המדרש, כך אומרת הגמרא. שם אותה ויושב עליה. אמרו לו, מה אתה מביא איתך את הארגז כלים? אמר להם, גדולה המלאכה שמכבדת את בעליה. אותו הדבר רבי יצחק נפחה, היה נפח. רבי מאיר עליו השלום, שזכה כל המשניות, הוא כתב אותם, הוא היה סופר. היה כותב ספרי תורה, כותב מזוזות, תפילין, מגילות, ומוכר לאנשים. מזה היה מתפרנס. וכן על זה הדרך, מרן רבי יוסף קארו, גם כן היה לו עסק שהיה מתעסק איתו במסחר. רבנו הארי, עד היום, אמר לי אחד פעם, הראה לי לפני 40 שנה אולי, הייתי ילד צעיר, הראה לי, כתב יד של רבנו הארי נמצא באוניברסיטה. שמה רבנו הארי כותב הכל בכתב רש"י של ספרדים, מעניין. הוא היה אשכנזי, אבל כתב כתב ספרדי. כמה כסף קיבל, כמה זה חייב לו, כמה זה נתן לו, כמה הוא חילק צדקה, כמה הוא צריך לתת עוד, כמה זה... הכל היה חשבון. מצאו ספר החשבונות, כתב ידו של רבנו הארי. אתה רואה, היה מתעסק בתבועה, היה מסתחר בתבועה, וגם תבלינים. היה מוכר וקונה, ובזה היה מרוויח, מזה היה מתפרנס. ותורה לימד את תלמידיו, הכל חינם. ככה היו. אז אם כן, זה משה רבנו. זה העובדה דה משה. אחר כך, רשי היה מוכר יין. מה השאלה? רשי מה היה? מוכר יין, נכון? יפה, אתה אוהב יין, לכן אתה זוכר. כן, ברח לי מהראש פתאום. רשי היה עושה יין ומוכר, כן. אז ככה היה הסדר, היה כל אחד, היה לו איזה מלאכה שהיה מתפרנס ממנה. ואחר כך, עליהם השלום, זכותם תגן עלינו. אתה רואה, באה ההקפה החמישית, אהרון הכהן. מה אהרון הכהן? אוהב שלום. ורודף שלום, אוהב את הבריות, מקרבם לתורה. זה היה אהרון הכהן. ואנחנו צריכים לעשות, לנהוג כמו אהרון הכהן. אחרי אהרון, באה הקפה שישית של יוסף. זה כנגד יוסף, זה כולל הכל, כל בויניק. כל החטאים, כל הפגמים, מתקן אותם, יוסף. כמו הלילה, הלילה זה ליל שישי בשבוע, ליל שישי. ליל שישי, כל תורה שאדם לומד, מכפר על כל מיני חטאים שחטא. ובעיקר אבון היסוד, גם הברית. זה אדם מתקן כל רגע ורגע. תארו לכם מה אדם עושה. אותו הדבר בהקפה שישית.
כמו עלייה שישי לתורה בשבת, כמה היא חשובה, ככה זה גם הקפה השישית, יוסף הצדיק. ואחרי זה, הקפה האחרונה היא של דוד המלך, כנגד המלכות. מה זה? מכפר על מה שלא נהג כבוד בבית הכנסת. מה שלא נהג דיבר דברי חול בבית הכנסת. או חס ושלום עשה איזה דבר שביזה תלמידי חכמים או פגע בכבודם, אז מכפר על ידי זה. כל העניינים ששייכים לשכינה הקדושה, שלא שם מורה שכינה מול עיניו, על ידי ההקפה השביעית הזאת מכפר ומקבל כוח לשנה הבאה. זה הסדר, יעשה אותו האדם וחי בהם. התפילות, אחרי זה ביום שמחת תורה, נגיד בקצרה, השתדלו לא להאריך ולא להעלות יותר מדי עולים, כי יוצא גם שבת, גם יום טוב, וצריך לעשות סעודה לפני חצות היום. זאת אומרת, צריך ב-12 לפחות לאכול כף זית לחם. אז יזהר האדם, זה לא מועיל, מה שמביאים בית הכנסת עוגות וכדומה. השנה הודיעו הרבנים לוותר על כל זה. אנחנו לא נעשה לא קידוש ולא עוגות ולא כלום. עוד מעט יבוא המשיח, הוא יביא לנו עוגות. אז אדם ילך מהר לביתו, יעשה תפילה, ויזהר בתפילת מוסף, אמרתי לכם, תפילת מוסף של יום שמחת תורה, שמה תשתדל למסור נפשו על קידוש השם בשמה ישראל, במילת אחד. אז השכינה מקבלת את הפתקים של כולם ומחלקת אותם, ואז מי שזוכה, הפתק שלו נהיה פתק טוב, מתהפך לפתק טוב. אבל על ידי מה? על ידי שהוא במילת אחד מכוון לקבל עליי 4 מיטות בדין. אני מוכן להיסקל, להישרף, להיחנק, וחס ושלום גם להיהרג על קדושת שמו יתברך, כמו שעשו אבותינו במשך כל הדורות. תראה מה היה מגורשי ספרד, איך מסרו נפשם, וכן על זה הדרך, כמה מסרו נפשם להריגה, לשריפה, לכבודו של הקדוש ברוך הוא. ככה האדם במילת אחד יכוון לייחד את שמו, קודם כל שהוא אחד יחיד ומיוחד, ושתיים, כוון לכפר על כל העוונות שעשה, וזה מתכפר לו, ויהיה לנו בעזרת השם בדקה טובה. נוהגים גם במנחה לעשות, רק השנה יוצא שבת, יקצרו, מנחה יעשו מוקדם קצת, יזהר האדם לא לאכול בבוקר יותר מדי, כמה שימעית באכילה, כדי שיהיה מקום לסעודה שלישית, סעודה אותה מוקדם, וגם מתפלל מנחה, אחרי מנחה גם עושה ואחר כך תפילת ערבית של מוצאי שמחת תורה, אחריה אנחנו עושים הקפות שניות. זה לא כמו שיש ממציאים לנו המצאות, מביאים תזמורת וכל מיני עניינים, תביא תזמורת, בסדר, אבל את ההקפות אל תוותר. אתה בעצמך תקיף את התיבה אחרי תפילת ערבית. אם אנשים נשארים, נשארו, לא נשארו, תקיף אתה 7 פעמים. תקע את הסידור ותקרא את השמע ישראל, השם מלך, הכל, תקרא לבד. ויהי רצון ותמשיך, תעשה עוד הקפה ועוד פעם תקרא. וככה, כמה זה ייקח? ערב השעה, 20 דקות, חצי שעה, כדאי. כדי שכל השנה נהיה רגועים ושלווים, בלי קורונה, בלי מגפות, בלי חולאים, בלי לחכות בחדר חס ושלום של טיפול נמרץ, בלי שום צרות משום צד, והכל ילך חלק בעזרת השם. תהיה שנה טובה, מבורכת, מוצלחת, עם בריאות, עם חיים טובים, עם עבודת השם, עם שלמות בלימוד התורה, ועם שקט ושלווה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. ותזכו לשנים רבות, נעימות וטובות.
עושה אתרה, תעשה אתרה. אז כולם יחד. כולם יחד. לפיכך ארבע להן, תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למעט את כה יגדיל תורה.